זה היה בהתחלה קשה, לא התרגלנו כל כך למורים, לא התרגלנו למסגרת, ובסוף התרגלנו. זה היה ממש חלק, כי כל תוכנית המעברים ממש עזרה, וגם הכרתי חצי מהילדים שאני לומד איתם עכשיו, אז זה ממש קשה. זה היה קשה, ואז התרגלתי, ועכשיו זה ממש כיף. כיתה דיין היה מאוד שונה, כי כאילו הבית ספר מאוד שונה מאהבה ציון, אבל ישר כאילו הכרתי את הכיתה והיה כיף, וגם באתי עם חברות שלי, ואני סך הכל נהנית, עדיין היה מאוד כיף, בהתחלה פחדתי, אבל בזה התגברתי, ועכשיו בכיתה החדשה יש לי הרבה חברים. די מלחיץ והמון המון המון קשיים בדרך, ממש הפחידו אותנו בדרך ביסודי. אני לא יודע, ופתאום אני באה ואני רואה משהו אחר לגמרי. משהו אחר. כן. שלוש, ארבע, ובקיצור בואו לתיכון חדש.